לוקחת שתי רצועות, מלטפת את זה בצורה כזו. בסדר? ואז זה כמו חילזון. איזה יום. איזה יפה. זה קלה קלות. קלה קלות, ממש. דניאל שלי עושה את זה כבר. את איזה צורה היא עושה דניאל? אני גם את זה היא עושה, ואז זה עושה פרח כזה פתוח. חורצת חלוצים. ומגלגלת, וזה נפתח מה זה יפה. ולא להתקשר אלינו ביום שישי, גם אנחנו עושות לו, אנחנו עסוקות. אמא, זה מה שאני עושה. באלמינציות, חברים, אלמינציות לבחירה ב10 שקלים בלבד. יש תמונות, יש את הברכה, יש הכל באלמינציות. יכולה לקנות גם פרק. גם קערות אם יש לי מי שרוצה. יש פה קערות עם מכסים, מי שרוצה גם מפה. הנה, אני לוקחת שתי רצועות. בנות חייבות לעשות, גם מי שלא עושה... לא, שימי קצת שמן. זה גם נותן ברק. בסוף, לקראת הסוף. שתי קצוות לכיוון השני. 2 לפה, 2 לפה. עוד פעם, 2 לפה, 2 לפה, 2 לפה. בסדר? עד שנוצרת לי החלה החמודה הזאת. כמובן, אם אני רוצה אותה גדולה, עבה, רחבה, זה כבר תלוי ברצועות. בסדר? אני אשלח לחם ומחר. אשלח לחם למחר. זאת הראשונה לא, אבל... אני יוצרת 6 או 9, מה שתרצו. את זה אני מכניסה לתוך הלולאה. את זה אני הופכת למספר 8. אתם רואים את המספר 8? ואת זה אני מחזירה חזרה. הנה, יש לי את הלחמניה המוכרת לנו. נעשה את זה שוב לאלה שאין להם סרטונים. אתם יודעים כמה שנים לקח לי ללמד אותה לעשות את זה? הנה, 6 או 9, מכניסה את זה פנימה. מספר 8 ואת זה פנימה. הלאה. זה אף פעם לא יוצא לי ככה. אל תדאג, עוברים עכשיו. אף פעם לא יוצא לי ככה. קניתם גלובום גלוב. והסתכלתי 20 פעם קצת שמן בידיים. 3 צורות אני עושה לבעלי, לא משתנה. עכשיו אנחנו עולים דרגה. עכשיו זה מה של 6. זו מאוד קלה, מאוד יפה. זו חלת, תראו כמה היא פשוטה, כמה יפה. זה חלת שיבורת. תלמידי לעשות חלות. תלמידי לעשות חלות. שלח במלאכיות. תנו לזה תפיחה, כמובן, לזה תפיחה, ואפשר לעשות את הביצה לפני שזה תופח. הטוב ביותר לעשות תפיחה, לשים את הביצה לפני שזה תופח, כדי לא לגרום, לפנצ'ר את זה. ואנחנו שמים ואנחנו מורידים את התפיחה. 6. זה מאוד פשוט. יום שישי לא להתקשר אלינו. תראו כמה זה פשוט. חיצוניות X פנימה. חיצוניות X פנימה. כל הזמן החיצוניות X, X, X. פשוט תראי X. לא משנה, הקלטתי אז. מסריטה, מעבירה לכולם אחר כך בבית. איזה יופי. אני רוצה לראות מי תכין את זה. אני מחר אכין את זה ואני אשלח לכם. רגע, אני הבנתי נכון, את קודם שמה ביצה. תשלחי לי בוואטסאפ, פרע לי לטלפון. ביצה לפני שזה תופח. ומחר אני אראה את תופח יחד עם מה היא אמרה? אני שמה לא שמה. אני עכשיו שמה במשהו. לא, אני מסיימת, שמה ביצה ומשאירה אותה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה, משאירה קצת ומכניסה. אמא, ביצה נעשה פה שבת. למה? לא, בוטיק שלי, אצלי. אין לי שבת פה.
הדלת פתוחה, לא, הדלת... בנות, לא לעזוב עד שאתם גורמים את כל האוכל שהכינה בעלת הבית. אל תדאגי. השארתי אותם שיאכלו את הכל. זה נקרא שתי בערב.